אהלן חברים וברוכים הבאים לזומקאט. בסרטון הזה אני הולך להראות לכם איך אנחנו מורידים את הפלאגין מהאתר, איך אנחנו מתקינים אותו על המחשב ואיך אנחנו משתמשים בו. אנחנו נעבור יחד שלב ושלב מהכניסה של האתר וההורדה של הפלאגין דרך תהליך ההתקנה ועד השימוש בכל הכלים והפיצ'רים כדי שנוכל לערוך סרטונים בצורה מהירה ויעילה יותר. בסוף הסרטון אנחנו נוכל להתחיל לעבוד עם זומקאט ולחסוך זמן משמעותי מאוד בתהליך העריכה. אז אני בעצם נכנס לגוגל ואני פשוט רושם בשורת החיפוש זומקאט, אני מגיע כאן לאתר ואני פשוט לוחץ על הורדה. ברגע שאני לוחץ על הורדה אני נכנס להורדות שלי ואני פשוט מתקין את זה. הקלקה פעמיים, מידע נוסף, אפל בכל מקרה, ואנחנו עכשיו מתקינים את התוכנה. אחרי שאנחנו מסיימים להתקין, רק אחרי זה אנחנו נפתח את הפרמייר, אם הפרמייר היה סגור. ברגע שאנחנו פותחים את הפרמייר, אנחנו מגיעים לווינדוס, מגיעים להרחבות, נכנסים לזומקאט, כאן אנחנו נשים את האימייל שלנו, ובעצם אנחנו נצטרך ללכת לחלון דפדפן שנפתח לנו כאן, כמו שאתם רואים. אפשר להתחבר עם אימייל וסיסמה, אפשר פשוט להמשיך עם גוגל, נאשר את מה שצריך, וברגע שאנחנו מאשרים, יש לנו כאן את הדשבורד האישי שלנו, כאן אנחנו יכולים לרכוש מנוי, לנהל את המנוי שלנו, לנהל סשנים, שזה לצורך העניין עד 2 מחשבים, אז אתם יכולים פשוט לנתק את המחשבים שאם הוא רשם לכם שהתחברתם ליותר מידע, יש לכם כאן את ההיסטוריית התשלומים שלכם, יש לכם כאן עדכונים, וזה בעיקרון הדשבורד של זומקאט, וזה הפלאגין שלנו, אנחנו נעבור דבר לפי הסדר, אז כאן בעצם זה הדשבורד, יש לנו כאן להגיע ללוח הבקרה, שזה בעצם פותח לנו את האזור האישי שלנו. יש לנו כאן בעצם לרענן סטטוס במידה ומשהו נתקע, ולצפות בכל העדכונים, לא רלוונטי בשלב הזה. יש לנו כאן בעצם לינק לאתר, ועברית ואנגלית. כאן יש לנו את שתי הפלאגינים, יש לנו סיילנסקאט וזומקאט, זה בעצם החיתוך שקט, ואנחנו כרגע נעבוד קודם כל על החיתוך שקט. החיתוך שקט עובד בעצם לפי 3 פרמטרים, יש לנו רף זיהוי, משך מינימלי ומרווח בטיחות, אנחנו נעבור אחד, וגם אני ממליץ לכם להתנסות, וככה אתם תוך כדי תנועה תבינו הרבה יותר טוב מה בעצם זה עושה. יש לנו כאן בעצם רף זיהוי, זה בעצם עוצמה של הקול, שמתחתיה נחשב הקטע לשקט, אם אתם עומדים על הסימן שאלה, זה מראה לכם בדיוק מה זה עושה. זאת אומרת שכאן אני הגדרתי ש-45 דציבל, כל מה שמתחת ל-45 דציבל זה כבר ממש משהו מאוד שקט, זה יחשב שקט וזה תעיף מהטיימליין כאילו. משך מינימלי זה אומר כמה זמן השקט צריך להימשך כדי שזה ייחתך, מן הסתם אנחנו לא רוצים ששבריר שנייה יהיה שקט, זה יחתוך כי זה ייראה כבר לא טוב. בפודקאסטים ודברים כאלה אני עושה את זה ממש מעל שנייה או דברים כאלה, מעל שנייה שקט זה באמת כבר חוסך הרבה, אז בסרטוני סושיאל אנחנו נעשה את זה על טיפה פחות, ממש 0.3 סיקוונס. מרווח בטיחות זה אומר שזה משאיר עדיין קצת לפני ואחרי כדי שזה באמת לא יפגע במילים. יש לנו כמובן גיבוי אוטומטי של הסיקוונס בתיקייה שזה יפתח מיד אחרי ההפעלה הראשונית, ויש לנו כאן כלי מאוד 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 שימושי שזה תצוגה מקדימה. זה בעצם אומר לנו כמה פעמים יש לנו 0.3 סיקוונס, לצורך העניין אני עכשיו גם אגדיל את זה, ואם אנחנו לוחצים עוד פעם, זה אומר נמצאו 41 אזורי שקט. 41 פעמים יש חצי שנייה, 0.6, שאנחנו פשוט סתם עובדים על זה. אנחנו יכולים לראות שאם אנחנו מרחיקים את זה, תראו איזה יופי זה שומר על השקט, ואיך זה חותך אותו בצורה מאוד מקצועית. אז בואו נפעיל חיתוך שקט. הרגע שהפעלנו את החיתוך שקט, אנחנו יכולים לעשות לנו איזה כוס קפה, איזה משהו, למרות שזה מאוד מהיר, אנחנו לא נספיק. השירות שלכם טוב, ובאמת שכדאי לקנות מכם, אבל אתם לא מוכנים להראות. אוקיי, אז זה בעצם החיתוך שקט, תנו לי רגע אני אערוך את זה, ואז נעבור לזומקאט. אוקיי, אז אחרי שערכנו את זה, יש לנו כאן סרטון של 53 שניות, אנחנו רוצים שבעצם בכל חיתוך יהיה לנו זום אין, זום אאוט, אז אנחנו הולכים לזומקאט, יש לנו בעצם הגדרה, כמה פריימים לפני הקאט וכמה פריימים אחרי הקאט, יהיה לנו בעצם את הזום. מה יהיה העוצמה של הזום? אני בחרתי מסקייל של 100 ל-110, יש לנו כאן פרמטר לאיפה זה עושה את הזום, האם זה עושה את זה לשליש, הפוקוס של הזום יהיה כאן, או שהפוקוס יהיה כאן, בסרטוני יוטיוב אנחנו נעשה את זה למרכז, בסרטוני סושיאל נעשה את זה לשליש העליון. יש לנו כאן פרמטר האם זה יחול על כל הסיקוונס או רק על כניסה ויציאה, אם אנחנו רוצים למשל להגדיר, אני לוחץ כאן על in וכאן על low, שזה יחול כאילו רק כאן, אז אפשר לעשות את זה גם ככה. ויש לנו כאן easy, זה תנועה יותר דינמית, ויש בעצם מתחילה לאט, צוברת מהירות וחוזרת להיות איטית, ו-motion blue, שזה בעצם טשטוש בתנועה. בואו נפעיל את זה, אנחנו יכולים לראות שזה יצא לנו כאן את הזומקאט, בואו נראה איך זה יצא. אם בתקופת עבודה שלנו לא תחזירו את כל... תראו איזה קאט יפה, גם כאן. שלכם חזרה. אז אם אתם יודעים אתם יכולים לעמוד כאן על ה-adjustment layer, להגיע ל-effect controls ולראות כאן את כל הקיפרמים קוראים בצורה מסודרת מ-100 ל-110. עד כאן ההדרכה שלנו, שיהיה לכם בהצלחה.